תתקדם. מה אמרת? יש לך קצת אחוז. לא. מתי זה? אני חושבת שזה משעמם. זה שאנחנו מחכים. אין אינטרנט גלי. אבל יש משחקים בלי אינטרנט. כמו? טוקה בוקה. טוקה בוקה צריך אינטרנט. אני אראה לך שלך. יפה דווקא. אבל אני נראית כמו גבר.
אז למה את עושה פרצופים? הייתי. גליה, תעזור לי, אני בבקשה. גלי, חייכי. נכבדים שלום וערב טוב, ברוכה באמת עשת ישראל, מזמן התעופת בן-גוריון לטיביליסי. קצת מושבכם, שימו לב מספרי המושבים מצויים על גבי התאים העליוניים. נאבחנו בתאים אלה את תעודתכם האישית, זיקים אישיים, שקיות, ניתן לאבחן מתחת למושב. אם המצב מטוס, ישמח לסייע לכם במציאת מושבכם. נודה לכל העומדים במעבר, על מנת לצאת בהקדם האפשרי לדרכנו, אין לתפוס את אינטרנט, זה לא מושבה. יעבוד. בהקדם האפשרי. תודה לכם על שיתוף הפעולה ובכלל ימה בטוחה. רוצה לצלם משהו. צלמי, תן לה צלם מהחלום. אין לי מה לדבר, מה אני אומר?
נכבדים, התחלנו בתהליך ההנמכה לקראת הנחיתה בנמל התעופה של טביליסי. לכן מבקשים בשלב זה לשבת ולחגור את חגורת הבטיחות. נקפלו את השולחנות שלפניכם והרימו את צלוני החלונות. בשלב זה תא השירותים סגורים והמטבחים. תודה. חבד, זה גם ככה לא רואים כלום. זה להגיד. קרוב. אנחנו בעננים. כן. ברקים ורעמים. היינו בתוך ענן. נכון, בתוך ברקים ורעמים. אתה רואה ברקים? זה נורמלי? כן. יהיה קצת בחילות. זה מרגיש שאני ביאכטה. ממש מרגיש כמו ביאכטה. כי זה מקפיץ לי את הבטן. אימא'לה! כיס האוויר. אנחנו בחלל. נוסעים יקרים, שימו לב, רק לחגור חגורות משב בבקשה. Dear passengers, due to unstable weather conditions, please fasten your seatbelt. Thank you. הנה, אנחנו עוד חצי דקה נוחתים. כונני למחוא כפיים. באמת אני אמחא כפיים מהטיסה הזאת. הנה. 10, 9, 8, 7, יצאו. הנה, דשדאון. עוד לא נחתנו, מה יש למחוא כפיים? הנה, למחוא כפיים. אמא. אבא. ביי. וואו. וואו. יש לנו יין. זה מה שחשוב? תראו איזה יפה, ויטרינה עם כוסות, עם צ'ייסרים, עם פיקנטר. אני לא אהבתי את השפה הזאת. את ישנת על הספה. וואו, לא. מקסים. בואו נראה, תראו איזה מטבח מקסים. איזה יופי, כמו בטוקו בוקה. בואו נראה את החדר של גלי. זה לא שלי. כן, זה שלנו. כן. איזה יופי, יש פה מיטה לתינוקת. רגע, זה שלי? לא קצת. זה שלי? אמצע לילה. כן, זה שלנו. יש לי מיטה נוגית. אז זה מה שיש לנו בבית. כן. יואו. יש לנו בבית. אבל זה החדר שלי. תעשי סרט. זה החדר שלי. זה החדר שלי. זה החדר שלך? כן. אני רוצה אותו. תעשי סרטון, מאמינקה.